אתם איתנו כאן בהיכל נוקיה לקראת פתיחת ההתמודדות בין עירוני נהריה לבין מכבי תל אביב. הנה עוד אחד, ביקשת, קיבלת, רנדל, עוד פעם אותו דבר, שידור חוזר. איזה שחקן נהדר. תשמע, ההתאקלמות שלו במכבי ופתאום התלות של מכבי בו, זה הדבר המדהים. הנה עוד איבוד כדור. עוד אחד. רגע, זה מה שהולך לקרות פה עכשיו, תגיד לי. ניסיון לשלוש, ועכשיו הכדור הזה נכנס. נקודות של ליינס. נהריה לא מראה שום דבר זולת יריות לשלוש. רועי חגי מבקש פסק זמן. אלכס טיוס עומד להיכנס. שסופו שם את הכדור הזה בפנים. מהקו הוא לא מצליח. ככה זה הולך לו. יש מריץ' מבסוט. מה אתה מבסוט? 16-6. נערי עכשיו עם עוד ניסיון לשלוש, והכדור הזה נכנס. מבונגה. נערי הולכת קדימה עכשיו עם ליונס. ניסיון עכשיו לשלוש, הולך טוב. מהידיים של נייט מילר. מילר. מנסה שלשה שנכנסת, שמע, נהריה מתפוצצת פה מחוץ לקשת. משחקים כל כך יפה, קולים, סבלנות, תעקצו את מכבי בדרכים אחרות. היינס, ג'ק כהן מנסה שלשה. מה אתה אומר? ג'ייק מאוד טכני. ג'רמי פרגו מבקש חילוב במכבי. לנצברג. גם זה נכנס, לנצברג. פשוט פנומנלי היום, 80% מהצד. פרגו. רנדל חופשי כדי לכוון ולקלוע. הפוך על ההפוך. רנדל שהוא בטח 10% מהשלוש, דפק את השלשה. נימי ופרגו בשני הפוזיישנים הקודמים, אבל זה גם זריקה לא טובה. איידן מצליח לזכות בכדור הזה מתחת לידיים של טיוס, אבל מוסר לידיים הלא נכונות. פרגו מעיף את זה לאוחיון, לפרגו! תשמע, אני כל רגע, זו חטיפה של רנדל. אני לא מכיר את וויליאמסון מספיק. היה רשום בברלין יותר נכון. כמה הוא היה שם? 6 משחקים או פחות אפילו. פרגו בינתיים, עוד 2. רנדל יורד... הוא הולך לסמן... להגנה, כן. הוא הולך לסמן איפה הרצפה רטובה טיפה. זהו יוגב אוחיו. פרגו מקבל את זה. ננסה מרחוק, וקולע. גם פרגו מרגיש טוב, וגם זה נכנס לו. והוא ממשיך לדבר. היינס מכניס את הכדור שלו לסופו. ביג סופו עם 2. אלטית. טוב. יפה מאוד. חיון. נימה לטיוס. איזה כוח מתפרץ מהמקום. זהו, מכבי מנצחת ללא קושי הערב. את עירוני נהריה, 87-61.